אולי אפשר להסביר לי למה יושבים פה שני אנשי ליכוד ואיש מבדל ואיש עבודה ומלך מלכי העמותות, האיש החשוד בגניבות בעמותות, האיש הנאשם ונחקר 3 שנים, ושהוא איש אל המעיין, ישב פה לפני 10 דקות, איש לא שואל אותו ונתנו לו ללכת. את לא יכולה להשיב על השאלה הזאת, ואני לצערי אשיב על השאלה הזאת, והיא שטומי לפיד עשה מעשה שלא יעשה. היה לי הסכם עיתונאי לגיטימי עם מר דרי, וטומי לפיד לא יכול לסבול את העובדה שהוא נתבקש לא להתערב בעניין הזה, ולכן הוא עשה עכשיו את מה שעשה, ואילו זה היה תלוי בי, הייתי מבקש לך לצאת מכאן. עכשיו בבקשה. אין לך רשות לעשות את זה. אתה חבר המערכת הזאת, ואתה חייב להתנהג בעצם מכללה. ואם אינך רוצה, אדוני, אני כאן המנחה, ואם אינך רוצה, אתה לא חייב להשתתף.